יש לי גם תפקיד הערב להיות מורה שיעור בדקה או שתיים. נלמוד ביחד קטע משפט מספר התניא. הנה המילים, אולי נגיד את זה ביחד, אה? והנה השם ניצב עליו, ומלוא כל הארץ כבודו, ומביט עליו, ובוחן כליות ולב, עם עובדו כראוי. תניא פרק מ"א. אפשר לחשוב, המשפט הזה מאוד עצוב. המשפט הזה יכול לקחת אותנו לכזה מרה שחורה, לכזה עצבות, ולמה? מה כתוב פה? מה האדמו"ר אומר לנו? השם ניצב עליו. כל רגע של כל יום הבורא עומד על ראשינו וידינו. מה הוא עושה? בוחן כליות ולב. הוא מחכה, בוחן אותנו. אם עשיתם עבירה, תפסתי אותך, עשית עבירה, פשע, עבירה, חטא. איך אפשר לחיות ככה? בוא נשים לב מה כתוב. לא כתוב ובוחן כליות ולב אם חטאת, או אבית, או פשעת. לא כתוב ככה. יש לו מה לעשות חוץ מזה, לעמוד על ראשינו, לצפות שאנחנו נעשה חטא. אם עובדו כראוי, זה משהו אחר לגמרי. קודם כל, אם עובדו כל יהודי ויהודייה, עובדת את הבורא. זה אין שום ספק. אחד יותר, אחד פחות. אבל הנה המילה. אם עובדו כראוי, מה פירוש? הקדוש ברוך הוא נותן לנו כוחות, הקדוש ברוך הוא נותן לנו מתנות, כישרונות, כל מה שצריכים לעבוד אותו כראוי. הוא עומד לידינו ועלינו ומצפה. אתה משתמש עם כל הכוחות שנתתי לך? אתה עובד אותי 100% עם כל הכוחות? אז הוא עומד לידינו, נותן לנו כוחות לעובדו כראוי. זה לא רק שלא מביא אותנו לעצבות, זה מחזק אותנו. איזה בורא יש לנו. עומד לצדנו כל רגע, כל שנייה, נותן לנו כוחות ועידוד וחיזוק. והנה השם ניצב עליו, ומלוא אם אוהב דוי, אוהב.